עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. האחיות ליטלזון, עם רויטל ליטלזון יעקובס ואורלי ליטלזון. יאללה! הפרק בחסות אקטיביה, פרטים בהמשך. Are you sure? אנחנו עושות פרק עצוב. אוקיי, באתי בשחור. ממתי את לא באה בשחור? צבו את כל האולפן בשחור לכבוד הפרק הזה. בואו נעשה פרק עצוב. תתחדשו עוד יותר. למעשה, כאילו חודש לא על הפרק. נכון. שזה משהו שאנחנו ממש נמנעות מלעשות אותו, את ההפסקות האלה. נכון. כי אנחנו אוהבות שיש לוז קבוע לחיינו. פעם בשבועיים. אבל את ההקלטות הקודמות נאלצנו לבטל, כי חמי הלך לעולמו, נפטר, סבא שלמה יעקב. וזה בא לי שאנחנו נעשה פרק על מוות. אוקיי. גם הבוקר נפטר מישהו שמאוד יקר למשפחה שלנו. נכון. ואני כן רוצה לא לדבר בכלל על נדב. כי לא נעים לי, וכי אני לא רוצה לפגוע בו, אני כן רוצה לדבר על מוות בשבילי, מוות בשבילך, וגם על בעצם אירוע חדש שהיה בחיי, וזה לתווך מוות לילדים שלי. שזה בעצם פעם ראשונה שהם חווים את זה. שזה פעם ראשונה ש... עוד פעם, ברוך השם, וסבא, ולא צעיר, ולא בריא, אבל עדיין זה היה... פעם ראשונה להחליט מה אני אומרת, כי... אני מאוד מאמינה שמילים, כמובן לא רק אני, זה מייצרות תודעה ומאוד יכולות להשפיע על מה הילד שלנו ידמיין וירגיש, אוקיי? כן. כמו כשאני מסבירה לילדים ולילדות שלי על איך באים ילדים לעולם, אז תמיד אני מקפידה להגיד לא, ואז אבא מכניס לתוך זה, אלא אבא ואמא מתחברים, אוקיי? כי פעם שמעתי מישהו שאומר... שלפעמים לילדה המקשיבה, או גם לילד, המילה הזאת היא אולי לא נוחה, והמילה חיבור היא יותר טובה, והיא לטווח הארוך, אוקיי? אוקיי. וכשהגעתי לדבר על מוות, אז גם הייתי צריכה להחליט מה בחירת המילים שלי, ויותר מזה, יש לי חמישה, בניגוד לילדים באים לעולם, שזה שיחה מתמשכת ומתחילה מגיל מסוים, כן. פה הייתי צריכה לבשר לכל ילדיי בכל גיל, כן. שזה האירוע. אז באמת הייתי צריכה לעשות את זה, לכל אחד לפי דרכו וגילו. אז איך ידעת מה לעשות? אז איך ידעת? לא, קודם כל, היה לנו איזשהו heads up משפחתי, שהמצב הולך ומדרדר. שזה מדהים שיש את האפשרות להיפרד קודם כל, להתכונן. אז באמת, קודם כל, הגדולות אמרתי שסבא חולה מאוד, והם אמרו, אבל סבא לא מרגיש טוב כבר הרבה זמן, אבל במילה מאוד, נתתי איזו הקדמה. ו... הגדולות שזה גיל 15 ו-13. כן, אוקיי. זאת אומרת, הם יודעות מה זה מוות. אצל רותם, לדעתי, אבא של חברה מהכיתה נפטר, אז כבר היא הייתה שיש לה חברה שיושבת שבעה וכאלה. ויובל הגיבה בדרכה מאוד נערה דתית מתוקה, בוא נעשה הפרשת חלה, בוא נגיד תהילים. וזה חמודה שלי. כאילו מאוד בדוינג, שזה נורא כיף כשאתה דתי, שיש איזשהו דוינג שאתה אומר, אני עושה משהו, ואתה יכול לתת לזה מלא פרשנויות, אם זה לא להציל אותו, אז לפחות להקל עליו את מכאובה וכולי. במובן הזה זה היה, הן היו חמודות וכדרכן, הן כל כך גם דרוכות על אבא שלהם. כן. זה כמו, לא יודעת אם סיפרתי את זה פה, שכשלקחתי אותם פעם ראשונה להופעה שלי, היה לי ברור שיותר ממה שאני צריכה לדאוג, מה הן חושבות עליי, איך אני מדברת עליהן, אני יותר צריכה לדאוג על איך הפרשנות שלהם, על היחסים הזוגיים, כשאני פה מדברת על אבא, או מדברת על הזוגיות שלנו וכולי. כן. ואז הגענו לגילי ולנועם, שהוא בן 10 והיא בת 8. וגם אתה לא רוצה למשוך את זה יותר מדי זמן, כי גם כמובן הם ביוב של אינפורמציה כל הילדים. אמרת לאיזה ילד שיש זה, כל המושב כבר כותב לך. הם ישר משתפים. משתפים בצרכה. אבל איך הם משתפים? אין להם טלפון אפילו. משתפים את החברים שלהם, בכיתה, בקייטנה. אוקיי. ואז באמת אמרתי להם בבוקר, אתם יודעים שסבא חולה מאוד, וידעתי שאני אומרת את זה כמדרגה ראשונה לקראת זה, שכשהם חזרו מבית ספר, סבא שלמה נפטר בבית, אז אמרתי להם, אני רוצה שכשלפני שאנחנו חוזרים הביתה, תעלו לסבא,
לתת לו נשיקה ולהיפרד. עוד פעם, זו הייתה איזה מילת ביניים כזאת, אוקיי. לפני שאנחנו אומרים, מת לא מת, עלה לשמיים, לא עלה לשמיים. אבל הם הבינו למה את מתכוונת? חד משמעית, בטח גילי, מיד הבין מה זה אומר, וראית על הפנים שלו ועל האנרגיה yeah. שלו שהוא בזה. ונועם. ונועם ביותר עקות, ובאמת זכינו זכות גדולה, כל המשפחה, שעלינו אחד אחד, כל אחד, אני ליוויתי אותם, לתת נשיקה, כל אחד ביותר אומץ. כן. הוא שכב וכאילו ישן, זה היה נראה, זה היה אירוע אסתטי, זה היה בסדר, כאילו אסתטי, זאת המילה. כן, אבל סיטואציה קצת מוזרה וכבדה. כבדה, אבל בעיניי נכונה של דרך חיים טבעית, והנה סבא שהוא מאוד מאוד מבוגר, שוכב במיטתו. כן, בבית. לא כזה, ואז הוא הלך לבית חולים, ומאז לא ראינו אותו כזה. נכון, לא מחובר לצינורות. ונתנו נשיקה, והוא לא היה מחובר לצינורות, והכל זה. סבוש. ובאמת בערב, וואי, זה, כאילו לא הצלחתי להגיד את המילה מת, כל מה אמרתי, נפטר, וזהו, ואז היה צריך להציע להם לבחור לגדולות. רגע, ומה עם זוהר הקטנה, היא בכלל הייתה אז בלופ? אז אמרתי לה, כן, אמרתי לה, אני לא חושבת שהיא הבינה משהו. לא, אבל אמרת לה גם, כן, כאילו הבינה גם עלתה, שמשהו קורה. לה לא היה נגיד אומץ להתקרב, היא עמדה לידי וראינו, לא יודעת, לא לחצתי עליה. לא, אבל מה אמרת לה, שנפרדים מסבא? כן, שנפרדים. והיא לא רצתה לה. היא לא יודעת, היא בת 5, אני לא יודעת okay. באיזה מובן היא הבינה, היא כן בישרה לכל הגן למחרת. כן, בטח. כן. ומתפללו לרפואתו. איזה יופי. מקסים. אוקיי. זהו, ואז נדרשנו לסוגיה אחרת. האם אני, מי בא ללוויה? זאת אומרת, מי בא? את היית בלוויה של סבא חיים? לא. עד כמה היית בעצם? 11, 10, 9. מה הייתה הלוויה הראשונה שהיית? אבא של חבר. מי? את לא מכירה. באיזה גיל? מאוחר. אולי 20. כי לא לקחו אותך, כי מה? לא נראה לי שלקחו אותי. ללוויות? ללוויות. אולי גם לא, אף אחד לא מת שהייתי צריכה ללכת ללוויה. בוא נחשוב על לוויות משמעותיות בחיי משפחתנו, בלוויה של סבתא צילה כן היית? כן, אבל בת כמה? היינו גדולות. גדולות, את התחתנת כבר. הייתי בת 25. הייתי זה גם. ושל צעירה? לא. לא בת... כי אולי אני לא זוכרת, האמת שאני לא זוכרת. זה היה אחרי גם שהתחתנתי, הייתי בהיריון עם רותם. אה, בטח שהייתי בלוויה, כן. כן. אחר כך כבר הלכת. כן, כן. אבל לא חושבת שהייתי בגיל צעיר. וכשסבא חיים נפטר, את היית, אני הייתי בכיתה ת', אז את היית קטנה יותר, וגם סבא היה גר איתנו. נכון. אבא של אמא. נכון. ואת הלכת אליו לבית חולים? לא. כי הלכו כמה נכדים, אני הייתי בסמינריון. אני לא הייתי בלופ בכלל. רק ידעתי שהוא חולה מאוד, והוא בבית חולים. אוקיי. אני זוכרת שחזרתי הביתה, ולא הבנתי, וכאילו סבא מת, וחזרתי הביתה, ומה שהבהיל אותי, זה שכיסו את כל התמונות והמראות, וזה בבקים. הרגיש לי כמו כאילו שאנחנו בבית כזה של רוחות רפאים, שמכסים את הדברים, מכסים כזה לבית מחושף כזה. לא ממש הבנתי מה קורה. אוקיי, רגע, חסות אחת, ואנחנו ממשיכות. כבר אכלתם אקטיבי היום? נעשה את זה הכי פשוט. פרוביוטיקה שווה חיידקים טובים. היוגורט הפרוביוטי של אקטיביה משלב בתוכו את כל מה שטוב ביוגורט, כולל מיליוני חיידקים פרוביוטיים ידידותיים. כן, מיליונים! תודו שלא ידעתם. בצריכה יומיומית הוא מסייע להסדרת יציאות, תהליך העיכול איטי, ומשפיע על מאזן החיידקים הטובים. כל זה ביוגורט אחד טעים. זה פלא. האמת שהמוות הטראומטי בילדותנו, הוא היה של המטפלת שלנו, רינה. אבל אני גם, אני לא זוכרת את זה בכלל. את היית שם, את היית ממש מחוברת איתה, אני הייתי נראה לי יותר, הרבה יותר קטנה, מנטלית להבין מה קרה. כן, אבל את ממש היית איתה בימי האחרונים. רינה הייתה המטפלת שלנו, שחלתה בסרטן ונפטרה צעירה, יחסית לגילה, לדעתי, לא הייתה בת 45, או אפילו, או בטוח לא הייתה בת 50. אוקיי. ואנחנו ב-80s, כן? אז סרטן אפילו השד זה משהו שלא באמת שורדים אותו. ואני בסוף באסטרטגיה שלי לא הצלחתי לתפקד כשהיא חלתה מאוד. היא הייתה ממש כמו עוד אימא. גידלה אותי, קיבלה אותי. כשאורלי נולדה, היא זאת שסיפרה לי על זה. היא הייתה המטפלת שלי. וגם שתינו היינו מאוד עצובות. סתם.
ואני ממש זוכרת איך היא נפטרה, ומישהו בא להגיד לי בכיתה, כאילו המנהלת, קראו לי למנהלת, ואני ממש זוכרת אותי מגיעה הביתה, ומי שמחכה לי שם זאת סבתא צילה, כי כולם הלכו ללוויה, והיה מודעות אבל בבית, אז מה שעשיתי, לקחתי דף, אני ממש זוכרת את זה, אוקיי? אני רואה את זה עכשיו קורה, לקחתי דף כזה של מדפסת, למרות שלא יודעת, שמתי מעל מעל המודעת אבל, וכאילו העתקתי את האותיות כן, שלה, אוקיי, רינה, כן. והסבתא צילה באה ואמרה לי, תפסיקי עם זה, לא עושים כזה, מה את עושה? כאילו זה, אני מבינה אותה עכשיו, כשאני עושה עכשיו על זה, כאילו מה רואה פה ילדה מציירת מודעות אבל. אוי. וזה היה ממש קאט קלין, כי כשסבא נפטר, וגם היינו ילדות, באו לשבת שבעה אצלנו בבית, כי הוא גר אצלנו בשנותיו האחרונות. כן. אז היה זה המשך, גם אם לא היינו בלוויה, אני הייתי בלוויה הזאת, אבל, והיא הייתה באמת הלוויה הראשונה שלי, ואני ממש זוכרת, כולל שאני, כמה פוקוס בטח לקחתי, הייתי כזאת נערה היסטרית, בוכה שם על הקרשים. אגב, היה משהו מדהים בלוויה של סבא שלמה, שבאמת, אנחנו היינו בית קטן, משפחה מאוד קטנה, והילדים שלי, שהם עוד פעם נכדים, הם חמולה גדולה, ועמדנו גם כחבורה מאוד מאוד גדולה, אז ודאי לילדים שלי יש בני דודים, אגב, רק הגדולות הגיעו ללוויה, כן. נתתי להם לבחור, גם נתתי להם לבחור לאיזה חלק בלוויה, אמרתי להם, יש את החלק הזה, וגם ממש טרחתי לפרט להם כהכנה, כן, מה עושים? מה הולך לראות, כן. מה הם הולכים לראות, ומה הולכים לעשות, כדי ש... כי אני מאמינה שאינפורמציה תורמת לאסטרטגיה, בניגוד לכל מיני הורים שתנו מכירות, לא חשוב שמות. אינפורמציה רק מייצרת חרדות. אני חושבת זה הפוך. כן. אז אני חושבת שלבנות שלפחות היה כזה בני דודים ובני דודות גדולות יותר להסתכל עליהם בקטע של, כן. אוקיי, אז בואו נבין איך... איך מתנהגים פה. אז אצל רינה באמת לא ישבו אצלנו שבעה, אני פשוט זוכרת שזהו, ואז היא מתה וזהו. ואתי זוהרמן הקפיצה אותי לאיזה קומזיץ, ואמרה לי, את צריכה להיות חזקה, כי אמא שלך נורא עצובה. Oh. אני רציתי לשאול, להגיד לה, גם, שתדעי שגם אני נורא עצובה. יופי של, יופי של שיחה, כן. אני אוהבת שאנחנו מדברות בינינו, על מה נעשה בלוויות אחת של השנייה. לא, סליחה. קודם כל, כל שיחת טלפון בינינו מסתיימת באל תמותי לפניי. אל תמותי לפניי, נכון. אבל אז את אומרת לי כואמן, שבאמת, שאני לא אמות לפנייך, ואני מכבדת את זה. אני אגיד לך למה אני לא רוצה שתמותי לפניי. כי אני לא יודע איך לנהל את הלוויה שלך כמו שאת רוצה. אל תדאגי, את לא חפופה לזה. אז יש לוז? יש מופקד בידיהם של אנשים שניתן לסמוך עליהם. כן, אני לא. אני יודעת. אבל מעולה. תתפרקי שם לגמרי. אני לא באה. אין אפשרות כזאת. ולכן, גם כאילו נדב שהוא הכי סחי, והוא כאילו מאלה שהוא שלי, כן, החיים שלי אתה. אבל הוא מסיים את היום הולדת, ואז הוא כותב בפייסבוק, תודה לכל המברכים. כזה, את מכירה את האנשים האלה? זה נדב. נו. הוא מסוגל לכתוב בפייסבוק שלי, מצטער ספר, היא מתה. ולסגור לי את החשבון או איזה משהו, במקום להבין שמדבר באירוע מייצר עוקבים שאין לתארו. אבל את חושבת על זה הרבה על המוות שלך? מלא. מה את חושבת? וואו. אנחנו שם? מפחדת. למה? אם אני אמות השבוע, ואז יגידו בדיוק הקליט הפרק. די, אל תבלבלי בשכל. איך היית רוצה למות? ראשית אני אחרי הפיק, בואי. אוקיי? עם הפיק, אבל עוד לא יצא, עוד שנייה יוצא הספר שלך. נכון, אז הנה, אבל הוא כבר בירד לדפוס, אוקיי? אבל את צריכה לשנייה להיות... זה רק יכול לעזור במחירות שלו. אחרי מותה. בדיוק. זה לא זכתה, כמו ון גוך או מישהו, שאחרי לכתו גילו את הגאונות שלו. אבל את כבר מפורסמת, ון גוך לא היה מפורסם לפני מותו. אולי היה מפורסם בשכונה שלו? לא היה מפורסם. לא היה לו טיק טוק? לא היה לו טיק טוק. יש לך, דיברנו על הטיקטוק שלך? לא הגעתי עדיין ל-10,000 עוקבים, וחבל. וגם תדרגו את הפודקאסט, אוקיי? לא בלחפש, אל תשימו בגוגל דירוג פונדקים, כי אתם תגיעו למקום אחר לגמרי. אני רוצה לוויה שמחה. תעשי לי טובה. רגע. האם כולם זוכרים, תשובה היא לא, את הפרק האחרון של אופרה? לא. זה פרק חשוב מאוד שכל... בן אנוש. אוקיי. צריך לראות אותו. ובו אופרה דיברה אל האומה, או בפרומטר או בעל פה, במשך 50 דקות, ואמרה את דברה. בבקשה.
זה מה שאני רוצה שיהיה בלוויה שלי. שפשוט יראו את אופרה מדברת? לא, אני אקליט סרטון. בשבילך לא באוטו. מבעוד מועד. מבעוד מועד. הוא יעלה. אלי יהיה לידך? נראה לך שהוא יתפוצץ לי מצחוק באמצע שאני מקליטה. כן, זה יהיה נורא מצחיק. לא, לא. יהיו התנחתות קומיות, ואני רוצה שזה יעלה ראשית במקביל בלייב ובמסכים. לאן? אוקיי. ובוא אני אגיד לאנשים. צריך מקרן. יש מישהו שמארגן את זה, שזה לא אני, נכון? יש הפקה. אוקיי, מה תגידי? לא, זה, רוצה אומרת, עושה, תחיו, אני, תודה על החיים. את צריכה לעשות את זה, אבל להקליט את זה, אז עכשיו, שאת בטופ. אני יודעת, אני אעשה אחרי זה, זה סשן הזרקות, ואז אני אלך שאני אראה מתוחה. קודם לסגי דארי. לסגי דארי, שיעשה לך כאילו את השיער, ואז תקליטי את זה. כן. אוקיי, אז את רוצה, קודם כל, כאילו שמביאים את הגופה, שיקרינו אותך, מדרוסה. לא, הגופה לא חייבת להיות שם. לעצמך, מספידה את עצמך. בדיוק. אוקיי. ומה את רוצה שיהיה שמח? זה יתחיל, אני אתחיל את הטקסט בשמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. ונכון. את רוצה שהלוויה תהיה ממותגת? כן, מתה! יהיה חולצות, כמו סתמו, מתה, וצמידים, הכל. זה כבר מדבקה לאוטו. הכל, כן. אוקיי. אני רוצה שיהיה, כמו שעוברים על הארון של אומני ישראל, באבימה, אז כאילו בלייק. לא צריך, אל תעברו, אל תזיעו. מה, איפה שיעשו לייק? לא, לא, יהיה תמונה, ותכתבי, נכתוב משהו, עשו לייק. שר... למי את מרשה להספיד אותך? יש רשימה מאוד מסודרת, מי מספיד. ומה, ואם מישהו פתאום ידחף? אז תראי בו. אני? אמרת שאני לא אחראית על שום דבר. לא, את לא מתה לפניי, הרי דיברנו על זה. אני מאוד מקווה שלא. אבל... אני רוצה להאריך ימים רק בשביל שנהיה סקנות ביחד, ואת יודעת את זה. אבל לא בא לי להיות סקנה. אבל החלום שלי זה שיחנו אותי ואותך בכזה פארק הירקון. יחנו אותנו. עם כזה שמיכה משובצת על הברכיים של הכיסא גלגלים, ויהיה לנו משקפי שמש גדולות מאוד ושחורות מאוד, ואז ילדים יעברו ויחשבו שאנחנו ישנות או מתות, ואז פתאום נצעק עליהם, מה אתה מסתכל, ילד מטומטם? וזה יצחק אותנו, ואז נעשן. אבל לא כל כך בא לי להיות סקנה, בא לי למות לפני. למה? ככה, כי מה יש לי להיות סקנה? ישמין כל כך, לא יהיה לי אכפת כלום יותר. כל בוקר אני אוכל בורמיקה סחם גדול כזה. על איזה גיל את מדברת? וישאר עליי סום סום כזה. את לא תוכלי לאכול בורקה, זה יעשה לך צרבת. ואז העובדת הזרה תבוא לנקות לי את הסום סום מהפה, ואני אגיד, אל תגיעי בזה, טיפשה! אל תגיעי בזה, אני יודעת שאת גונבת. אני חייבת לספר לך, גברת רוזנברג, שהשכנה שלי, שתיבדל לחיים הרוגים, שהיא כאילו לפעמים אני יושבת אצלה, ואז היא כאילו רוצה לרחל על המטפלת, אז היא כאילו מרחלת איתי ביידיש. ואני לא מבינה מה היא אומרת, אבל אני כאילו זורמת איתה, וזה איך אנחנו נדבר על המטפלות? בעברית. בעברית נצעק עליהם? לא, נדבר עליהם. כבר צועקת עליה. כי היא מעצבנת אותי. נכון, היא גנבת. היא גם לא טובה. היא גם... אנחנו נשב כזה. היא תבוא ללווי. היא תכנה אותנו בטלוויזיה. למה את קוראת לזה לאחדות? כי הם מביאים כזה את הכיסא הגלגלים, שטינג דינג. ואז נראה ערב חדש. ערב חדש? נראה ערב חדש. What year is this? כי אנחנו יכולים לשלום בשש, אנחנו סקנות. נכון. ואז את כאילו כבר תהיה כזה ישנה. ואז אני אגיד לה, תראי, תראי את האבק מתחת לטלוויזיה. היא לא עושה כלום. כלום היא לא עושה. רותם, בואי הביתה עכשיו. הסיטואציה הזאת. אל תתשו את אמא שלכם. בסיטואציה הזאת. צריך אמא אחת בשביל לגדל חמישה ילדים, אבל חמישה ילדים לא יכולים לגדל אמא. בסיטואציה הזאת, אני גרה איתך? לא. כן, את תסכימי? איפה תהיי? האמת שאין לי מושג. איפה תהיי? כן, אני לא יודעת. אני לא יכולה לנסוע לבקר עוד אח. איפה את רוצה שנגור אז? אמא לא יכולה להביא לך מרק, היא כבר... האמת שזה טוב שאני אהיה אצלך, כי אז המטפלת שלך תכין לי אוכל. היא לא צריכה לנו אוכל. איך פויה, יראי לה את זה, פפפ, זה מלוח, פפפ, קחי את זה מפה. גם בטח תהיה גויה. רותם, רותם. למה את חושבת שרק רותם תישאר בקשר איתך? היא הבכורה. אז לא תהיה לה ברירה, אלא לטפל בך? אנחנו נראה לי נגור אצלה באיזה חדר, לא? אנחנו כבר גרות אצל רותם שתינו? בטח. איפה נדב? די. הוא כבר, זהו. איזה כיף שנהיה אלמנות ביחד. היי, את רוצה להיות אלמנת? אולי תהיה נשואה, כאילו? תחשבי, אולי פתאום תתחתני עם מישהו ממש עשיר. זקן. וואי, אוקיי. והכל זקן. יתהפך, כל הסיפור יתהפך. מה, אני אביא לו ילד? ואת, אז לא, פשוט תרשי את כל כספו.
ובסוף את תגידי לי, בואי בואי תלייחת, הוא ישיר לי איזה יחתה. ואז נהיה ביחתה? וזה יהיה כמו בסדרה היורשים כזה, ונשב ביחתה, והילדים שלו יקללו אותנו, היא לקחה לנו כל הכסף, נבלה, ואז הם יזרקו אותנו לאוקיינוס, וקרישים יאכלו אותנו. זה הסדרה? זה הפורמט. זה הסדרה של היורשים? ככה הם עשו להם? לא, אולי זה יהיה הסוף של הסיפור. מי יזרוק אותי מהספינה? אני אזרוק אותה מהספינה. פתאום הפיליפינית נגלה שהיא לוחמת נינג'ה ממרוול, והיא תעשה להם, וואקה, מונצ'קו. וואו, מה? לא הבנתי את הס... לא הבנתי מה קרה בסרט שלנו. אוקיי. אנחנו ביורשים, ואז עכשיו אנחנו בדיסני פלוס מרוול. אנחנו אחרי שהתאכזרנו שנים לעובדת הזרה. אוקיי, אני אלמנה, רגע, שנייה. לונג שוט. אני אלמנה עשירה, אני ואת ביחדה. ביחדה, שמו אותנו שמה. אני עם כזה צל מעליי, את בשמש. יופי. היה, על שם היחדה היה את שמו של האמא הראשונה, של המיליונר. האמא? כן. הייתה לו אישה ראשונה. ואז כתוב, מחקו את זה בטוש בננת. איך החקו? איך החקו? וכתוב על זה, אורלי. אורלי רייצ'ל. כן. די אורלי. כן. אנחנו יושבות שם. כן. אמא פיליפינית שאנחנו שונאים אותה. מי אמרה פיליפינית זה... למה פיליפינית? המטפלת. המטפלת שאנחנו שונאים אותה כי היא זרה, והיא לא מנקה מתחת לטלוויזיה. יושבים, חבל שנורית לא פה, היא הייתה עוצרת את הסדרה הזאת מזמן. במקביל יושבים שם היתומים. שלו. שלו. שלא קיבלו חר. כלום, שקל, למה? ומגיע להם לא לקבל כלום, כי כשהוא היה צריך לנקות לו פה את הרוק של הפירה, מי עשה את זה? אורלי. את, יפה מאוד. יפה. כי את אוהבת ניקיון. נכון. אז הוא לא הוריש להם כלום. יפה. ואז הם עשיתו מה לעשות. אז למה הם איתנו ביחדה, רגע? אני לא יודעת. אה, אוקיי. יושבים שבעה ביחדה. בדיוק. אוקיי. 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 טוב. טוב, נו. ואז הם מנסים להביא אותנו ללב ים, ולזרוק את שתינו לים שיוכלו אותנו קרישים. אוקיי. סאדנלי. סאדנלי. העובדת הזרה שלנו מתגלה כגיבורת על. אלמנה שחורה. מהזה של הטבעות. ג'קי צ'אן והטבעות. איך קוראים לה? לא, תגידי במרוול. שאנג צ'י. שאנג צ'י והטבעות. כן. עכשיו, מה שאני מנסה. איך קוראים? בבקשה, גיא. כן. גיא? מונצ'קו. לא קוראים לזה מונצ'קו. כן, קוראים לזה מונצ'קו. נונצ'קו. מונצ'קו. לא, לה יש מונצ'קו. המון. שזה עם כוח הירח, והיא, עכשיו, עד עכשיו לא ספרנו אותה, ופתאום היא באה להגן עלינו, מעיפה את היתומים, אוכלים אותם קרישים, ואנחנו מסתכלות עליה בשוק, כולל שאת מורידה קצת את המשקפי שמש שלך, כדי לראות שמה שראית עכשיו קרה באמת. כן. אנחנו מתחילות חוק הפיים, וואו! אליזבט! איך נקרא לה? יש לה שם יפני או פיליפיני. כן. וואו, סיפור מעולה. וואו. ומתי אנחנו נמות? זה לא בתכנון. אה. לעולם? רותם! אוקיי. אני ממש בעד הארגון שלך. מה, יש לך בקשות מיוחדות ללוויה שלך? הלוויה שלך? אני לא יודעת, האמת שבלוויה של סבא שלמה, אז פתאום כזה אמרתי, אם אני אמות... מי יגיד עליי קדיש? יהודה? למה יש לי אח? אז שאלתי אותו אם הוא מוכן, ואז אמרתי לו גם שהוא לא יצטרך, שלא יעשה שנה, אבל שלפחות בלוויה שיגיד עליי קדיש. בדוק. כן, זה קורה? אני גם מוכנה בקטע פמיניסטי, אם תרצי להגיד לידך גם. אה, אז אפשר? לא צריך כאילו שזה יהיה מישהו, כאילו אח יכול להגיד על אחות זה? אח צריך להגיד. ונגיד אם אני אמות לפני אבא ואמא, אז גם אבא ואמא אומרים עליי קדיש? אבי, די, אני לא אוכל לחשוב על זה. אבל אם? לא, אני לא אוכל לחשוב על זה. אין אופציה כזאת. אבל שאת, מה, איזה מחווה אני רוצה בשבילך? שאם באמת תתחזרי לחברים שלך ותמותי בקיץ? לא, אין, תקשיבי. אז אני אחלק שמשיות. וכזה... אני לא מוכנה שתהיה לי לוויה בקיץ. זה הגיהנום. בא לי שיהיה בלוויה שלך מעברר ענק, והוא יפעל, ומישהו יעוף לו הפאה. יעוף לי, אם היא תעוף לי התלית מהגוף שלי, ואז יראו אותה זה. אני לא, אם אני מתה בקיץ, תשימי אותי במקפיא אצלך איפשהו, יש לך בית גדול, ותחכי כזה לנובמבר, דצמבר. די, זה לא נעים, זה לא מחבל. נובמבר אינטי. זה כפיה בתור ארבע. אנחנו לא מדברות על זה עכשיו, כי אני רוצה פרק שלם על זה. בוא נדבר על שבעה של אשכנזים. לא רק של אשכנזים, שבעה זה להיט. גם בוויד זה היה. שבעה. את זוכרת? לא. בווידס? כמה יין שתיתי כשהיה ווידס? שאבא של אנדי
הבעל שנפטר לננסי, אז הסבתא שם מתה, ואז הם יושבים שבעה. מצחיק. מאוד. בוא נדבר על השבעה. השבעה זה כיף. אני קודם כל רשמתי ממש בשבעה של סבא שלמה מי בא ומי לא. זה מאוד חשוב. מה זאת אומרת? לא להגיד למי לבוא. אני יודעת מי היה. כן. מי היה? טובת. אני אגב ציידת שבעות, מי שלא יודע, אני טובה בשבעות. אני אוהבת לבוא בבוקר, כשאין אף אחד, ולהתנפל על האבלים, ולהתחיל לרעיין אותם, ועד שהם לא דומים מחדש, אני לא עוזבת. ספרו לי על אמא. אבל איזו מין אישה הייתה, כי מה שקורה, אנשים באים לשבעות והם מאוד מובחים. ואז מה שהם עושים, טעות, והם מעבירים נושא, אוקיי? אם הם סתומים, אז הם אומרים, וואי, היה ממש פוקקים, או וואי, היה פה חניה ממש למטה, לא מעניין אף אחד איך הגעת, תודה. ואו מדברים על נושאים כלליים, כן? אבל אני אוהבת לדבר, בואו נדבר, יש לכם תמונות? כי בשביל זה באתי. באתי שתספרו לי עוד משהו שלא ידעתי, אני כל כך טובה בזה. בלוויה, בשיבה, כאילו, מי שלא בא, נגיד גם, את בדקת אם שלחו הודעה? נגיד מישהו לנדב? כתב... כן, ואז את יכולה להגיד, אוקיי, זה אני דן אותו לקף זכות, הוא כרגע תקוע בברצלונה, התיקים... זרקת פה איזה עניין, אני יכולה לבדוק את זה. תבדקי, אני אעשה פולו-אפ. מי שלא בא ללוויה, בכלל שרוף. אבל מה עושים כל היום בשבעה? את שואלת על האבל? על האבל. זה סיוט. האמת שאני עוד פעם תמכתי בנדב, והייתי בצוות החפק. אבל מה הלוז? אתה קם בבוקר ומתיישב ובאים אליך כל היום אנשים? קם בבוקר תפילה. אוקיי. ואז מתבאים עליה אנשים, אבל איך אפשר לקום בבוקר? אתה נורא נורא עצוב. אבל זה העניין, שאתה קם בבוקר. אתה חייב לקום בבוקר? כן, וגם כאילו יש מנהג שאתה ממש החזן. לא, אבל אם אני בת... לא, אז אל תקומי. אני יכולה לא לקום. את יכולה, אבל ואז כזה קוראים לארוחת... בואו לארוחת צהריים, בואו ארוחת זה. אבל כל הזמן יש אצלך אנשים בבית. אז אני ניסיתי באמת שיהיה כאילו קצת אשכנזיות, ולכתוב שעות ביקור. בואו נעשה את זה מסודר. הם הסכימו? לא. כן, אבל באמת יש להרבה אנשים מודעות, וכבר אנשים לא כל כך באים בצהריים. וביום האחרון, מי שבא ב-10 בלילה, אני עמדתי בחניון ואמרתי להם, ביי, אל תבואו עכשיו. עכשיו באים? עכשיו באים אנשים מותשים. בכלל, אם יש המלצה, שלמדתי מהשבוע הקשה הזה שעבר על כל המשפחה שלנו, אם אפשר להימנע בלבוא ביום האחרון, תעשו את זה, האבלים גמורים, מותשים. זאת אומרת שלא יבואו ביום האחרון. לנסות, אם אפשר, עדיף לבוא מאשר לא לבוא. אבל יש כל מיני מין כאלה חוקים של השיבה, שאם זה פתאום נופל על החג, ואם זה נופל על השבת, ואז כאילו אתה לא מספיק. אז אני אומרת, להשתדל שזה יהיה במודעות שלך. אנשים הביאו דברים... יחד איתם, תראי, זה היה שיבה של מושבניקים, אז כאילו, אנשים מגיעים עם ארגז אננס, ועם ארגז, וגם בגלל שאנחנו ממשפחה כזה של פודיז, אז פתאום כאילו מחנה מיניבוס, ופורק לך נדב קינוחים שאת מתעלפת, כאילו. אבל שזה לא להבילים, זה כאילו להנג של השיבה. לא, זה כאילו לשיבה, אבל אני, מכיוון שאני הייתי, איך קוראים לזה, אלי, בקיבוץ, אקונומית, שהיא אחראית על האוכל של החדר אוכל, אז אני עמדתי שם... אקונומית? כן, נראה לי זה השם. ואני עמדתי שם כחוצץ, ועשיתי סבתא שרה, וכשהגיע אוכל שווה במיוחד, בזזתי אותו רק לנו הגיסות. מעולה. אמרתי, קחו את זה מהר הביתה, שימו במקפיא. וכזה. אבל נגיד, האבל, הוא חייב כל הזמן לדבר? כן, נראה לי מה זה מתיש. מאוד מתיש. אני אין לי כוח. מתיש וחם. אני, תקשיבי שנייה. ודאי. אם אני, שאני, אם תעזי למות לפניי... בגיל 121. אני, אין לי כוח. אני לא מתכוונת לשתף פעולה. אז תמי, שבי בחוץ, תעשי הפסקת סיגריה ארוכה אחת וזהו. לא, את צריכה לבוא, תכבדי. אורלי לא מכבד. אין לי, אבל... לא מכבד שלך. החברים שלך, מה זה חופרים? סיום, הם היו זקנים. את תהיה עצובה שאני אמות? תראי. כאילו, יש לי הספט של נגלה מאיסוריה וכל החרה הזה. אוקיי. ושכל משפט שני שלך זה היה מתי המוות מגיע, ומציאי את הפורמט הזה של החיים. אני ממש מפחדת להזדקן. להזדקן? כן, אני ממש, כאילו, הייתי מעדיפה להגיד, שיגידו לי, שומעת, יש לך עכשיו 18 חודשים, ואת מתה, ואני כזה מעולה. ומה, אני צריך לעשות כיף ב-18 חודשים? לא. מה נעשה? נראה דיסני. לא, נראה דיסני פלוס. הבנתי. נקליט את הפונדק. נקליט מהר, כל שבוע. אני אצטרך ללמד מישהו לטפל באתר שלך. אוי,
נסגור אותו, אין לי כבר כוח בגילי. אוקיי. בגילי. זה לא כזה סיפור. גם מזמן דיסני הרכשו את הזכויות לאתר שלי. נכון. אחרי שהם הרכשו את הזכויות לספר שלי, להפוך אותו למיני סדרה. אני לא רוצה להתבגר. מקווה שאני אסכנות טובות, מה אני אגיד לך? את יכולה לעשות לי שהארון קבורה שלי יהיה כזה בצורה של הבית של בובה פוג? כן, חזק, רוצה אננס על המצבה? כן. בתוך הננה, הסוחה היא לא שם. אוקיי. אני אצלם את הקעקועים שלך לפני לכתך או משהו? למה צריך לצלם? לא יודעת, איך יהיה לי מזכרת? מה את צריכה מזכרת ממני? לא יודעת. מה את מורישה לי? קח את הכל. טוב לי לבד. מה יש לי להוריש לך? את לא רוצה שום דבר שיש לי בבית. זה נכון. אני זורקת הכל למחולה ולפח. תזרקי. לא, אני אתן לאיתני קודם לבוא. אולי הוא יעריך את מה שיש לך יותר. תני לאנשים לבזוז לי את הבית. יש דברים שווים. כל מיני דברים בטח שהם יקרי ערך. ואז תעיפי את הכל מצידי. מעולה. מעולה. תנקס שר. אז אני רוצה לציין. כן. אמנם הייתה פה הפסקה והכל, אבל בפרקים הקודמים לא נתת לי דקה. ואת חייבת לי שתי דקות. שתיים. והיום זה עוד דקה, אז יש לי שלוש דקות. הו, מי לורדי לורד. ובשלוש דקות האלה אנחנו נתקשר לחברה שלי מהסקואד. אופה. נועה. שהיא, לא רק שהיא חברה שלי, היא גם שליטת המבוך במשחק D&D שאנחנו עושות בסקואד. כמה שנים זה קורה? נצח. מתמיד. בוא נתקשר אליה. יאללה. וזאת תהיה הדקה שלי. בבקשה. אז נועה מהסקואד, שהיא עכשיו תמלא לנו את הפינה של השלוש דקות שאת חייבת לי. נחישון. אז לאט, את לא מפריע, תחבול את המיקרופון. אז כפי שאמרתי, נועה היא גם בסקואד, וגם היא שליטת המבוך בסקואד שאנחנו משחקות בו D&D, ולכן אני רציתי לדבר איתך ספציפית, נועה, על הנושא שמאוד מאוד בוער גם כרגע בעקבות הפרקים האחרונים של Stranger Things, שהם גם משחקים שם המבוכים ודרקונים, וגם יש שם דמות ששומעת מטל. ואני רציתי לשאול אותך, נועה, שאת האישה בין היותר חכמות שאני מכירה בחיי, מה הקשר בין מבוכים לדרקונים למוזיקת מטל? אוקיי, אני ניסיתי קצת לעשות פה מחקר, האמת, כי אני לא מכירה מוזיקת מטל כמעט בכלל, אז לפי מה שאני ראיתי, המטל, ההבי מטל יותר שאנחנו מתחילים להכיר היום, בשנות ה-80 התחילה צמיחה מאוד מאוד גדולה שלו. את יכולה להגיד לי יותר, אני מניחה אם זה נכון או לא, אבל זה לפחות מה שאני הבנתי. כן, כן. ובו זמנית, בדיוק בשנות ה-80, גם מבוכים ודרקונים התחיל להיות משהו שקיבל יותר פופולריות. הוא לא הגיע לפופולריות שהוא נמצא בה היום, אבל הוא התחיל להיות דבר יותר מוכר. כשזה התחיל בשנות ה-70, אז היה מאוד קשה להשיג את הספרים של החוקים, זה גם נחשב למשחק יחסית יקר, היו ממש מצלמים במכונת צילום כזה, ומעבירים עותקים פיראטיים, ובשנות ה-80 הם התחילו להוציא מהדורות יותר נגישות, ורואים אותם דרך אגב, ב-Stranger Things, דרך אגב, הם מסתכלים כשמשחקים את המשחק, אז ממש אפשר לראות את הגרסה שהם משחקים בה. נייס. כן, זה היה נכבד כזה. I clocked it. בכל מקרה, הם התחילו לצבור תאוצה ביחד. עכשיו, אני חושבת שהם שניהם פנו לדור שהיה מתוסכל וחיפש איזושהי בריחה באיזשהו מקום. ויצא שהם תפסו כזה הם תפסו פשוט ילדים, הם היו ילדים אז, שהרגישו שלא שייכים לשום מקום. ואז היה להם את הכעס ואת החוסר שביעות רצון המוסיפת מטל נתנה להם, ואת המקום של לברוח למקום אחר, והמבוכים ודרקונים נתנו להם. וגם בו זמנית, ההורים או המבוגרים גם התחילו לקשר ביניהם, כי קישרו בין שניהם,
מבחינת הפאניקה המוסרית שהייתה אז, שזה ה-Satanic Panic. כן. קאט השטן. כן. זה הכל היה קשור לקאט השטן, וזה, כן. כן, שמקריב, שכאילו, היו מלהקות שהיו צריכות להעיד אפילו בסנאט, שהן לא קשורות לשטן, ובאותו דבר, קמו אגודות, הורים נגד מבוכים ודרקונים. כן. אני ממש לא ידעתי שיש קשר, אבל כאילו כל הזמן היו רפרנסים של זה, שכאילו שנגיד בסרט Meta Lords, אז הם יושבים ומשחקים שם כזה D&D. או שכאילו פתאום, עכשיו שגם אנחנו משחקות, ויש מין כל מיני דמויות ושמות שאני כזה, מה זה? אבל זה שם של להקת מטל, תיאמת. רגע, מה זה? זה שם של להקת... כל מיני כאלה, וזה מדהים אותי, הקשר הזה, שכאילו, שזה ביחד, ילדים כועסים. טוב, רויטל נרדמה. נועה, תודה. אני חושבת... המילה הכי מצחיקה הייתה פופולרי. כן, אבל בסדר, בסדר. יש לי את הנתונים להוכיח את זה שזה צובר תרופה ונעשה הרבה יותר פופולרי, אבל בסדר. מהמם. נועה, אני אוהבת אותך. גם אני אוהבת, אני גם אוהבת אותך, נועה, תודה. תמשיכי להיות שליטה. היא ממש שליטה טובה, שתדעי. בניגוד אליי. את לא יודעת בכלל מה זה להיות שליטה טובה. אני שליטה של העולם שלי, בסדר? ביי, נועה, תודה. ביי. את לא נולדת שליטה, את מחליטה שאת שליטה. או, יש שירים ששרים בשבעה. בלוויות. שמעתי שעושים פה מסיבה. איך הולכת המנגינה של אלה שהולכים עם הארון הזה? טה-טה-נה-נה, טה-טה-טה-טה-נה-נה-נה. טי-די-די-די. לא, באמת צריך לחשוב היטב איך לא נופלים לסחיות. אני לא מרשה שתשימי שירים שהם לא שאני אוהבת. לא, בכלל, מי צריך לשים שירים? סליחה, מה קשר עכשיו שירים? צודקת. אני אדבר. אתם תשתקו ותבכו. תצחקו, זה מה שאני רוצה אתכם, ככה בחיי, וככה גם במותי. צודקת. תודה רבה. אל תמותי לפניי. אל תמותי, את לפניי. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.